וואלה, אני לא מבין אנשים. אני עכשיו עמדתי ברמזור, רואה רכב לפניי. ברכב יושבת אמא עם שני ילדים, או 3 ילדים, לא יודע. אחד הילדים מקפץ בין המושבים. עכשיו, הוא מקפץ בין המושבים הקדמיים, ככה כאילו, ממש צמוד אל האמא. עכשיו, אני עוצר ברמזור הבא לידה. אני מנופף לה שתפתח לי את החלון, שואל אותה, תגידי, למה הילד לא חגור? היא אומרת לי, אוי, כי הוא ראה את הבית, אז הוא התרגש מזה שהוא כבר קרוב לבית. אני אומר לה, כן, אבל את יודעת שאם מישהו ייכנס בך מאחורה, הילד עף מהשמשה. אז מה היא עושה? היא אומרת לילד, הנה, אתה רואה? אם ייכנסו בנו מאחורה, אתה תעוף מהשמשה. אז אסור לעשות ככה. עכשיו, נשאלת השאלה, מי בכלל בוחר מה לעשות ומה לא? את צריכה לעצור אז בצד, להושיב את הילד שלך בכיסא, לחגור אותו, ולא להמשיך לנסוע בלי זה, כאילו. באיזה קטע את ממשיכה לנסוע ולתת לו לשחק ככה, כאילו, ולסכן את החיים של הילדים שלך, כאילו? מה הקטע? מה קורה לאנשים? וזה לא המקרה הראשון שאני רואה כזה, כאילו, זה פשוט מטריף אותי, אבל התשובה שלה הרגה אותי. כאילו, אין היגיון בכלל. אתם עוד חושבים למה משטרת ישראל מתחילה עם כל האכיפה והמצלמות והתיעודים מאלף ואחד דברים ומקומות שהם מתחילים לשלוח לכם כנסות, ואתם אומרים משטרת ישראל בני זונות. אז בגלל אנשים כאלה יש אכיפה כזאת, ובגלל אנשים צריך לעשות אכיפה עוד יותר רצינית. זה לא הגיוני שבן אדם עושה מה שבזין שלו על הכביש, ואחר כך כולם מאשימים את משטרת ישראל. מישהו מת, משטרת ישראל. מישהו לא מת, משטרת ישראל. דפקו כנס, משטרת ישראל. אבל אם הוא נתפס על מהירות 200 קמ"ש, לא, זה בסדר, הרי מהירות לא הורגת. זה לא הבעיה שלנו, נכון?